שלום, שמי אולגה שרייבר. הגעתי ארצה בשנת 1992 מאוקראינה עם שני ילדיי. יובל היה בן 16 ואורית הייתה בת 14. במקצועי אני מהנדסת עניות ועבדתי כשכירה כל חיי. הגעתי לישראל ללא עברית ולא היה לי ברירה אלא לעבוד בעבודות פיזיות בשכר נמוך בשביל לקיים את עצמי ואת ילדיי. בשנת 2000 פיטרו אותי מעבודתי, וכשאני מסתכלת לאחור זה היה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים, כי אחרת אני לא הייתי הולכת למפגש שחברתי הזמינה אותי אליו. במפגש זה הכרתי לראשונה את חברת Forever Living Products. זיהיתי את ההזדמנות העסקית הגדולה להתחיל דרך חדשה לעצמאות כלכלית. במהלך עבודתי בחברה הכרתי את מיכאל, והוא הפך להיות בן זוגי וגם שותף לעסק. כיום אנחנו מנהלים בכירים בחברת Forever Living Products, ואנחנו קובעים את הזמנים שלנו ובוחרים שותפים ולקוחות לעצמנו. אנחנו מטיילים בארץ ובעולם על חשבון החברה, וזאת הפעם השלישית שחברה מממנת לנו רכב פרטי. בעזרת הכספים שאנחנו מרוויחים התחלנו להשקיע בפרויקטים שמניבים לנו הכנסה פסיבית. אם אנחנו הצלחנו, גם אתם יכולים. צרו איתנו קשר דרך האתר ותתחילו את החיים החדשים שלכם.